מגדירה את עצמי אומנית רב-תחומית שעוסקת במגוון רחב של מדיומים וטכניקות כמו ציור, רישום, פיסול, מיצב. אני חושבת שהשפה האומנותית אותה פיתחתי עם השנים נובעת איכשהו מחיפוש מתמיד אחרי אמצעים חדשים לבטא רעיונות. התערוכה הנוכחית עוסקת בז'אנרים מסורתיים כמו ציור נוף, טבע דומם. היא מקיימת דיאלוג ביקורתי, רפלקסיבי, הומוריסטי, עם אמנות מסורתית ועכשווית, וגם עם השפה האומנותית אסתטית שלי. מעניינת אותי עבודת הכפיים, מלאכת היד, החומר הפיסולי. על פי רוב אני לוקחת חומר יומיומי, נגיש, זול, זמין. בסטודיו אני בוחנת את האפשרויות הגלומות בו, מזהה את הפוטנציאל שלו, ומשתמשת בו ליצירת אובייקט אומנותי. נדמה לי שהחיפוש החומרי מהווה עבורי אתגר גדול בסטודיו, והפך להיות אחד ממאפייני השפה שלי.